ילד שקד, שלום לך. שלום. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב לכם. שלום לכולכם. ערב טוב לכם, שבוע טוב. שלום, שבוע טוב לכם, ערב טוב. שלום. האמירה של חברת הכנסת עאידה סלימאן נתקעת לי בגרון. מערכת המשפט תופרת תיקים פוליטיקאים שלא באים לטוב בעיניים. הסוגיית הלהט"בים, סוגיית הנישואים, היא סוגיה דתית לחלוטין. אנחנו נמצאים במקום חשוך למדי. זה לא קמפיין גוואלד, זה האם אימא של הגוואלד. נתניהו, כשהוא לבד, יש לו כלכלה חופשית שלא מתחשבת הרבה בחדשים. תפרגן למישהו. כל הכבוד לי. כל מה שאמרתי, כל... נכון. את האמת להגיד? איך הגעת לשאלה הזאת? מצוין. מה שאתה אומר מצוין. רוצים להראות לך משהו. ברור. זה מקסים. אתם חושבים שזה הרבה. יפה מאוד. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.